אתה כותב מכתב לנעמן, בבקשה תגיד לנו מה אתה כותב. נעמן לך לאמא הודעה בטלפון אם היא רוצה להתקשר אליו, הוא יגיד לה נעמן, אני מתקשרת אליך בטלפון, שימו לב לאן מחובר העכבר. שימו לב. כן, אני רוצה שהמצלמה תראה. אדם, מה אתה אומר לי לא? ושימו לב למסך. אני יודעת שכותב לנעמן, זה ברור לי אדם, זה אני מבינה. נעמן, קפה, אמא תתלך. יש לי מסך, הכל. ויש לי מסך. ביי ביי סבתא. דברי למצלמה. יש מצב שתסדרי לי את הכרטיס. כן, אני אקפוץ אלייך מחר. ביי ביי. אדם, ביי ביי. רוקוש, לך יש מחשב? שישי, לך יש מחשב? לא. לרוקוש אין מחשב. אני רוצה לחכות על התמונה. רגע, תן לי לכבות. תגיד ביי ביי למצלמה כדי שאני... ביי ביי.